שמי אברהם אופק, ואני כאן היום כדי לדבר על אוריינטציית המחר. אנחנו בעצם מדברים על המאפיינים שמחייבים אותנו לשקול היום כיצד לבחון מחדש את תפקידו, את מקומו של מנהל משאבי אנוש. אני יכול לומר לכם שעוד לפני כמעט 20 שנה ויותר, כדי לא להסגיר את גילי, כאשר הרציתי לסטודנטים מתחילים על משאבי אנוש בהנדסת תעשייה וניהול בטכניון, אחת הדילמות המהותיות הייתה, אז כך גם היום, כיצד ממצבים נכון את מנהלי משאבי אנוש בארגון. הדעת נותנת שזהו התפקיד אשר אמון על המשאב הכמעט, אם לא הדומיננטי, בארגון. אלא שמאז ומתמיד הוא נזקף לצד ההוצאות. אנחנו היום מבינים היטב שעיקר מטרתם של ארגונים, בין היצרנים ובין ארגונים נותני שירות, הוא לבחון חדשות לבקרים את צד ההכנסות. גם כאשר אתה ארגון נותן שירות, you are making business. והמשמעות לנתח את מרכיבי השירות, את מרכיבי התרומה, היא לא פחות מסובכת מאשר בארגון העסקי באופן מובהק. מנהלי משאבי אנוש נמצאים היום בעידן שבו יותר ויותר התפקיד מקבל משמעות בהוויה הארגונית. והצורך לשנות את דפוסי החשיבה ואת תבניות העבודה מן העבר, הוא בעיקר צורך שנובע מתוך ההשפעות שאנחנו חווים בהוויה המודרנית. חלק מהתופעות האוניברסליות היום הם קודם כל החשיפה לאוטומציה. אנחנו בעידן שבו גם אם לא הרגשנו, גם אם לא נרגיש מחר, הארגון חווה באופן מתמיד כניסה של טכנולוגיות חדישות. הטכנולוגיות החדישות הללו באות לידי ביטוי מצד אחד במסגרת של מכונות, אם זה ארגונים יצרנים, אבל כפי שכבר אמרתי, גם בארגונים השירותיים, ואני רואה פה פנים גם מארגונים שירותיים, אנחנו מבינים שגם חדירתם של תוכנות למיניהם, שדרוגם של התוכנות למיניהם, הוא חלק מהותי מעולם הטרנספורמציה לכיוון התקופה של האוטומציה. אנחנו למעשה היום מבינים שחלק מהותי מהדילמות שיש למנהל משאבי אנוש זוהי ההתמודדות המתמדת עם כניסת האוטומציה. לא פחות מכך חשוב להבהיר את המושג החדש שנקרא החברה העובדת בארגון. השיוך החברתי, הגם שהוא היה משכבר הימים חלק מהותי מן הצורך של העובד בעת כניסתו לעבודה, מקבל היום שינוי תפיסתי מובהק. מנהלי משאבי אנוש עדיין לא הכילו את המשמעויות של החברה המודרנית במקום העבודה. החברה המודרנית במקום העבודה, בין אם זה בעמדות הייצור ובין אם זה בהייטק, היא הרבה מעבר לעמיתים, לקולגות, שסובבים אותך סביב פינת העבודה שלך או חדר העבודה שלך. המושג שיוך חברתי הוא חלק משמעותי בתובנה של כניסת הטכנולוגיות החדישות לארגון. ואנחנו חייבים היום לשנות את דרכי העבודה שלנו, הן בעקבות האוטומציה, הן בעקבות הבנת החברה האחרת. שלושה מאפיינים עיקריים אנחנו מוצאים היום כמשפיעים על התפיסה המחודשת של מנהל משאבי אנוש. האחד זה ההתמודדות שהיא לא חד פעמית, היא מתמדת
במושג של עובד תוכנה או עובד מכונה. אינני יודע כמה מכם נחשפו למציאות שבה גם אם שדרגתם תוכנה בארגון, יש שלב מסוים שבו אנשי התוכנות למיניהן מסיימים את פרק ההדרכה, את פרק ההטמעה, העובד נשאר שם לבד עם התוכנה. פעמים, ואנחנו היום בהנדסת תעשייה וניהול יודעים למדוד זאת, פעמים פער הזמן שחולף בין יכולת מיצוי השדרוג של התוכנה לבין האפקטיביות של העובד בעבודתו, הוא פער זמן שמאחוריו לא מעט משאבים יורדים לטמיון. ככל שאנחנו מנהלי משאבי אנוש חושבים לכאורה שתהליך ההטמעה הוא נחלתם של אנשי המחשוב, כך אנחנו מותירים את המשאב האנושי של הארגון להתמודדות פרטנית עצמית עם הצורך של אדפטציית העובד עם הטכנולוגיות החדישות. האינטרנט יוצר לנו משמעות חדשה של המושג שיוך חברתי. הרשתות החברתיות בונות לנו היום את המסגרת האחרת שאנחנו לא תמיד חשופים אליה, שאנחנו לא תמיד כמנהלי משאבי אנוש מבינים אותה, וארגונים שלא השכילו לפתח, לבנות את המעורבות שלהם ברשתות חברתיות ארגוניות, הן למעשה מנתקים את ניהול המשאב האנושי מן ההתפתחות הטבעית שקיימת לעובדים בארגון. והמרכיב השלישי הוא העולם העסקי שאותו אנחנו חווים בעידן האינטרנט ובעידן הטכנולוגיות, שהוא עידן האגיליטי, בו ארגון שאיננו יודע להתאים את עצמו ככל הניתן מוקדם יותר לצורכי מתחריו, לצורכי לקוחותיו, הוא בעצם הארגון שנסוג לאחור. וכדי לייצר את המשמעויות של ניהול משאבי אנוש ברמת הגמישות והזריזות הנדרשת, אחד התפקידים המהותיים ביותר הוא תפקידו של מנהל משאבי אנוש. כאשר אנחנו מדברים על מרכיב האוטומציה, אנחנו לא צריכים לחזות קדימה, אנחנו כבר שם. אנחנו יודעים היום לומר שחברה כמו פוקסקון, שהיא החברה הגדולה, היצואנית הגדולה בסין, שהיא שולטת היום למעשה במרכיב מהותי ביותר מכלל השווקים האירופאים האמריקאים, אנחנו יודעים לומר שחברה אשר מעסיקה היום כמיליון עובדים, היא אמורה ב-2025 להיות עם מיליון רובוטים. זה לא שהיא תתחיל להיות ב-2025 עם מיליון רובוטים, זה כיוון שכבר היום מופעלים על ידי החברה הזאת כ-480 רובוטים, והמשמעות האופרטיבית היא שהיא בטרנד מתקדם מאוד, לא רק להטמיע בתוך מפעליה תחלופה אינטנסיבית של האדם העובד במכונה, אלא שכוח הייצור הרובוטי הצפוי בחברת הענק הזאת הוא כוח של כ-50 מיליון עובדים. אם נרצה להבין את המשמעויות האופרטיביות האלה, אנחנו ננסה לחשוב כמה סייד אפקט של התהליך הזה ישורשר לתעשיות השונות ובכללם לתעשייה הישראלית. אנחנו בעולם שבו צומחת והולכת ההדפסה התלת מימדית, אינני יודע כמה מכם מבינים את המשמעויות, שבו בכל משרד תהיה לנו מדפסת תלת מימדית, ולא בעוד 30 שנה, ולא בעוד 20 שנה, זה כבר כאן בעשור הקרוב. כשהמשמעות האופרטיבית היא שאנחנו היום במערך השירותים של כל ארגון הופכים להיות גם גורם יצרני. אתה תדפיס את אמצעי העבודה שלך. אתה תדפיס, זה אומר, אתה מפתח מיומנות מסוימת שהיא שונה בתכלית מן המיומנויות הנדרשות היום
בעבודת משרד, בעבודת שירות, על אחת כמה וכמה בתהליכי ייצור. אנחנו מדברים היום על החוויה של עולם הביג דאטה. עולם הביג דאטה הוא עולם שבו מנהל משאבי אנוש שלא ידע לאסוף מידע, לאסוף נתונים, לנתח את הנתונים של תפקוד העובדים על בסיס ניתוח אגרגטיבי של ביג דאטה, קודם כל הוא יפסיד את חוכמת ההמונים. הוא יפסיד את היכולת לתת מענה לטרנד, לשוני שבו מתפקדים העובדים במערך הארגון. ולכן התרבות הארגונית שאותה אנחנו חווים היום היא תרבות ארגונית שבה יש צורך לפתח את הרשתות החברתיות. רשת חברתית בארגון היא לא רק הסמול טוק שהעובדים מחליפים ביניהם. רשת חברתית בארגון יש לה מכניזם משל עצמו, אם אנחנו כמנהלי משאבי אנוש יודעים לנהל אותה. לנהל אותה במשמעויות של האדרת הארגון. כמה מכם חשבו על כך שהיינו רוצים שבמידה מסוימת עובד שהוא מתנהל ברשת חברתית פרטית עם חוג חבריו וידידיו, so called, החברים הפרטיים שלו ברשת, ימצא לנכון לשים גם פוסט או לתת ציוץ בטוויטר למשמעויות של האדרת מקום העבודה שלו. מבחן המוטיבציה של עובד לארגון שבו הוא מועסק הוא מבחן של מעורבות הארגון שבו הוא מועסק ברשת החברתית שלו. ככל שהוא מדבר יותר על מקום העבודה שלו, ככל שהוא גאה במקום העבודה שלו, ככל שהוא עובר חוויות התפתחותיות במקום העבודה שלו, כך הוא נותן לכך ביטוי גם ברשת החברתית הפרטית שלו. מה שבוודאי מחייב אותנו לשקול כיצד אנחנו מנהלים את רשת הרשתות, לא רק רשת, אל הרשתות, באמצעים הטכנולוגיים הקיימים לנו, בתוך מסגרת הארגון. מנהל משאבי אנוש שלא ימצא לנכון להיות מעורב בפיתוח, בניווט, רשתות חברתיות פנים ארגוניות, הוא פשוט ימצא את עצמו בחברה שונה מהחברה העובדת בארגון. הוא לא מנהל את המשאב האנושי של הפירמה. הוא מאבד חלק מהותי מהתובנות של התנהלות החברה הזאת. והדבר האחרון שאמרנו בשלושת המרכיבים הוא האגיליטי שבא לידי ביטוי בצורך שלנו לתת מענה ככל הניתן מהר יותר. אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות במשמעויות של הגדרות תפקיד, תיאורי תפקיד, כפי שחיינו עד עתה. הצורך של הארגון היום היא לצאת מהקיבעון. לצאת מהקיבעון של מושגים שהיו תמול שלשום הכלים המשמעותיים ביותר לניהול המשאב האנושי. ניתוח העיסוקים של מחר, תיאור התפקידים של מחר, שונה בתכלית מזה של העבר, מזה של היום. אנחנו חייבים לבחון כיצד אנחנו יודעים לתת ביטוי כמנהלי משאבי אנוש לכל המשמעויות של הפעלה משנית. הפירמה לא יכולה להיעצר ואף לא לדקה אחת. בהיעדרו של עובד, ולא משנה כרגע מהי הסיבה להיעדרותו, קו השירות, קו הייצור ממשיך לעבוד. זה לא תפקידו של ממונה הישיר, זה חלק מהותי מהמקצועיות של מנהל משאבי אנוש של מחר. לדעת להיות מעורב בכל המשמעות של ניהול הסיכונים בארגון. ואחד ממרכיבי ניהול הסיכונים בארגון הוא המרכיב של היעדר מענה הולם לניהול המשאב האנושי. אנחנו חייבים לצאת לאוריינטציה שבה לעובד יש יכולת לבצע מטלות, וגם המושג הזה מיושן וחולף מן העולם, מעבר למה שהוגדר בתיאור התפקיד שלו, גם כאשר אנחנו מדברים על ארגונים שבהם נציגות עובדים חיה, פעילה ומשפיעה.
הפרספקטיבה היום של העובד היא עדיין בתלות של שני מרכיבי היסוד, מצד אחד התמורה לעבודה, מצד שני, כפי שאנחנו כולנו מבינים, בלכאורה הביטחון התעסוקתי שלו. אבל בעולם המשתנה הזה אנחנו על רצף שבין ניהול הטלנטים, ניהול אלה שיש להם ביטחון עצמי מובהק מבין העובדים, לבין אלה שכמאים לכוח הקולקטיב בזכות ההתארגנות לשמור על מקום עבודתם. בשניהם גם יחד מנהל משאבי אנוש צריך להתמודד. זה אומר שגם בארגון שהוא מאוגד, שיש בו למעשה נציגות עובדים, אחד הכשלים הדומיננטיים של ה-30 שנים האחרונות של מנהלי משאבי אנוש, שההתנהלות שלהם מול נציגויות עובדים, הותירה את הפרט מבודד לכאורה למאוויים של הגוף אותו הוא בחר. ועל כן, בין אם מדובר בארגון מאוגד ובין אם לאו, הצורך לחזור לניהול הפרט כגורם דומיננטי במשאב האנושי, הוא אחד ממרכיבי היסוד של ניהול משאבי אנוש מחר. המחר מחייב אותנו מעבר לביטחון התעסוקתי ומעבר לתמורה ההוגנת, להיחשף למרכיבים נוספים. העובדים של היום, וזה לא משנה באיזה ארגון הם מועסקים, הם מחפשים את הויזביליטי, את הנראות. הם רוצים לדעת שמישהו רואה אותם, שמישהו מבין ומעריך את התרומה שלהם לפירמה. הם רוצים לדעת שיש משמעות להשתייכות הקבוצתית שלהם. וכמה מכם נתקלו בסיטואציה שעובד ותיק, שאין לו עניין לא בפייסבוק ולא בטוויטר ולא בלינקדאין, הוא באופן טבעי לא נחשף לכלים הללו, הוא מרגיש מחוץ לחברה המדוברת במקום עבודתו. חלק מן התפקיד של מנהל משאבי אנוש הוא לקדם אותו גם לשם. אנחנו מדברים על הסביבה הטכנולוגית האינטרנטית שבה הקידום המקצועי של העובד הוא בא לידי ביטוי איך הוא מוצא לנכון לתאר את הקידום שלו בלינקדאין שלו. כמה מכם חשבו מה יהיה התואר, מה תהיה הפעילות שהוא באופן מעשי יקבל במסגרת ההחלטה העצמית שלו לשלב את המשמעויות הללו בתוך המסגרת של ה... אנחנו יודעים שבמערך יחסי העבודה, הזכרתם מקודם, ארגונים שונים שמוגדרים so-called high-tech מתאגדים היום. יש לי הפתעה בשבילכם. הם מתאגדים בראש ובראשונה על רקע כשל תפיסתי של התאמת ניהול המשאב האנושי לצורך של העובדים הללו. הם מתאגדים לא רק כדי להבטיח את הביטחון התעסוקתי שלו, גם הטלנטים שמחפשים מחר לעבור בתוך שנתיים מהארגון מתאגדים מתוך אינטרסים שונים לחלוטין, ואינני יודע כמה מכם יצא להם לחשוף או להיחשף לאג'נדות השונות שיש לחבורות הצעירים הללו שמארגנים היום את חבריהם במקומות העבודה של ההייטק. אני רוצה מספר מילים לומר לכם על תפיסת העולם של ניהול משאבי אנוש מחר. התיאוריות אותם למדנו, אותם לימדנו, הן תיאוריות של העבר. חלק מהן עדיין מרחף במקומותינו. אנחנו בתפיסת העולם של מחר מדברים בארגונים הגדולים, גם בארץ, מעט בארץ, על הגישה של טבעת מוביוס. טבעת מוביוס היא טבעת בפיתול. היא טבעת שאין לה שתי שפתיים. היא טבעת שאין לה שני צדדים. היא טבעת שמשקפת
בלי שום קשר למשאבי אנוש, את הנוסחה המתמטית של מרחב במתמטיקה. אנחנו אבל מדברים על צורך לראות על פני הרצף של טבעת המוביוס את היכולת שלנו לייצר מסלול עבודה משותף. את המשמעויות, את ניתוח המשמעויות של הפדיון הטכנולוגי. פדיון טכנולוגי משמעותו שאם הפירמה רכשה מרכיב אוטומטיבי מסוים, גם אם זאת תוכנה ששודרגה, ואתה משתמש בסך הכל ב-40% או פחות מהפיצ'רים שהתוכנה הזאת מספקת, משהו בניהול משאבי אנוש לוקה בחסר. אנחנו רוצים למצות את פוטנציאל ההשקעה, כי יש בו כדי יכולת להגדיל את הפדיון הטכנולוגי. אלה הם מושגים לא של כלכלן הפירמה, אלה הם מושגים שמנהל משאבי אנוש היום ייאלץ להתמודד איתם. אנחנו מדברים על הצורך לנהל רשתות חברתיות, כמו גם על החשיבות של התפקיד הוורסטילי, כאשר המשמעות של תפקיד וורסטילי, גם במקומות עבודה מאורגנים, שיש בהם הסכמי עבודה קיבוציים, זה לאפשר לנו לפתח רמת ניידות גבוהה יותר של העובד. אין טעם לדבר עוד על ניתוח עיסוק שמגדיר תפקיד, כי המחר מחייב אותנו להגדיר את המרחב התעסוקתי. המושגים שניתוח עיסוקים מזמן לנו מחר, השיטה לבצע ניתוח עיסוקים מחר, היא שיטה שמאפשרת לנו להגדיר את המרחב התעסוקתי. אנחנו למעשה בצמצום הזמן שעומד לרשותנו, יודעים שבטבעת המוביוס יש לנו מתודולוגיה מאוד מפורטת של דרכי עבודה, של כלים שהם כלי ניהול משאבי אנוש של המחר. אנחנו לא יכולים לעשות רק MIP שהוא Management Inventory Profile כדי לפתח עתודות מנהלים וטלנטים. אנחנו באותה מידה צריכים לבצע את המשמעויות של ניתוח פרופיל המנהלים, המנהיגות הניהולית שלנו. באופן אופרטיבי, אם אין לנו יכולת כמנהלי משאבי אנוש להגדיר את שדרת ניהול הביניים ואת שדרת המנהלים הבכירה כדמויות לחיקוי, הטובים שבמקום העבודה הזה השתלבו במסגרת של בריחת המוחות. וחלק ניכר מן התפקיד של מנהלי משאבי אנוש זה לייצר היום, לטפח היום את הדמויות לחיקוי. לצערנו, אלו הם כלים שאנחנו עדיין לא כל כך נחשפים אליהם ברמת היום-יום. אבל הם מקבלים או באים לידי ביטוי באוריינטציות כבר שלפני 30 שנה. אינני יודע מי מכם מכיר את הבלוודר של אשר, אשר מוצגת במוזיאון האג, מוזיאון האומנות של האג. אשר כאחד היוצרים שהאוריינטציה שלו הייתה לא רק לסרטט אומנות, לא רק לצייר, אלא לדבר באמצעות ציוריו, הבהיר לנו באמצעות המרפסת הדמיונית, שהיא מאוד מפורסמת באוריינטציות של בתי הספר לניהול הבכירים, את המשמעות של לעשות את הבלתי אפשרי לאפשרי. אם תשימו לב, אי אפשר לעלות למרפסת העליונה כאן. אם תשימו לב, העמוד החזיתי הוא מחובר לדופן האחורית. אם תשימו לב, הסולם הזה הוא סולם שתמיד כאשר תהיה בדרג העליון, תהיה מחוץ למבנה. אבל מתאום הנשייה של האסיר הזה שיושב פה קלו
מנבחי העבר שעליו בנו את הארגון הזה, אנחנו בעצם רוצים לצאת לדפוסי עבודה משותפים. אחד העקרונות הדומיננטיים שמוביל את כלל מרכיבי טבעת המוביוס הוא השיתוף במעגל מחזורי. השיתוף במעגל מחזורי מחייב תוכנית עבודה של ניהול משאבי אנוש שהיא עובדת על פרמטרים שונים. היא עובדת על רצף יזום של מנהל משאבי אנוש כדי להבטיח שבמידה רבה מאוד הוא יוזם הידברות מתמדת עם הפרטים בארגון, הוא יוזם הידברות מתמדת עם נציגות העובדים בארגון, הוא משתף את המנהלים שלו בצרכים שלו ולא בצרכים שלהם. אני מבטיח לכם שבשנה, שנתיים, לא בעשור, הקרובים, אתם תחשפו יותר ויותר, בעיקר בעולם ההייטק, לא פחות מכך, על ידי קריאת הנעשה בעולם החיצוני לנו, איך טבעת המוביוס הופכת להיות הגישה שמובילה היום את הכלים החדשניים של מנהלי משאבי אנוש. תודה.